חבר שלי עושה אותה, יא אפס! עד כאן, איציק זאת. אנחנו מתנצלים, כן, אנחנו מתנצלים שהייתם צריכים לראות את, את הדברים האלה שוב, אבל זו כתבה חשובה. ערב טוב, שוב, הנה, חזרתי, יש ווליום, יש הכל, יש סאונד, הכל טוב. ברוכים הבאים למהדורה המרכזית של דמוקרטיבי, ערוץ בשיתוף הציבור, ערוץ שלכם, מכם ואליכם. הערב אנחנו כאן לקראת מסיבת העיתונאים בה יכריזו על עוד רשימה חדשה לבחירות בישראל, המחנה הממלכתי. אחרי שגדי איזנקוט ומתן כהנה הודיעו שהצטרפו לרשימה המאוחדת של בני גנץ וגדעון סער. אנחנו נדבר היום פוליטיקה, על השינויים בפוליטיקה. נמצא איתנו כבר חבר הכנסת יוראי להב הרצנו מיש עתיד, הרצנו מיש עתיד. נכון, הרצנו? אני... הרצנו. הרצנו. אבל כל הדרכים הרצנו, מובילות. כל הדרכים, כן, מיש עתיד שכבר נמצא. כאן לקח לנו הרבה זמן ללמוד השכל. שרן השכל, כן, שרן השכל, השכל, כאילו, אתה יודע, אז, אבל העיקר שאתה פה. תודה. לאחר מכן אנחנו נדבר עם טל שניידר, וגם נעסוק במינוי של מני מזוז לראשות הוועדה למינוי בכירים. מינוי שמעורר הרבה מאוד אמוציות, בעיקר בצד הימני של המפה, יובל יועז, ידבר איתנו על המינוי, האם הוא ראוי, האם הוא לא ראוי, האם הוא מקצועי או לא. הערב גם נראה לכם כתבה שערכה אורלי בויום שלנו בעקבות ציון 13 שנים לרצח בבר נוער. נחזור לאותו ערב היום ונורא עם שניים מאלו שנפגעו מהירי ועדיין מחכים שהמדינה תכיר בכך שמדובר בפשע שנאה. לקראת סיום אנחנו נדבר איתכם על דיירת רחוב בשם אילה שנפטרה בגיל 21 בלבד בסוף השבוע. הדר גלעד, כתבת הרווחה של ויינט, תדבר איתנו על הסיפור המאוד עצוב של אילה. אבל את התוכנית הזאת אנחנו נפתח עם האורח שלנו באופן שכבר הצגנו אותו, חבר הכנסת ויושב ראש השדולה הגאה בכנסת, יוראי להב הרצנו, ולפני שנדבר על פוליטיקה, יש הרבה מה לדבר, חבר הכנסת הרצנו, על פוליטיקה, אני כן רוצה לדבר איתך על צביקה פיק, שהיום בעצם הלך מאיתנו, אחד הפזמונאים, היוצרים, האומנים הגדולים במדינה. כן, זאת עבודה גדולה, יום עצוב מאוד. אני גדלתי על השירים של צביקה פיק, הוא היצר לדור שלי, היצירה שלו נפרסת על פני כמעט 6 עשורים בישראל, הוא אחד מהיוצרים המוזיקליים, התרבותיים הכי גדולים שיש לנו. אני עצוב מאוד, אנחנו ממש גדלנו עליו, וזאת אולי הזדמנות אחרונה לומר לו תודה על התרבות ועל הילדות, תודה על האומנות שהוא יצר ועל זה שהוא יצר פסקול ייחודי ושיר לכל תרחיש שאנחנו עצובים, שאנחנו שמחים, שבדמותו הוא פשוט המחיש שאתה יכול להיות מי כל מי שאתה ובאקסטרים. איפה הוא פגש אותך בחיים? זאת אומרת, איפה נפגשת עם צביקה פיק בחיים? בכל מקום. באמת? ברדיו, באמת, הוא אחד מהאנשים, אחד מהיוצרים שגדלתי עליהם. כמובן, כחבר הקהילה הגאה, הוא עשה שירות ענק עם היצירה של השיר דיווה, שאיתו זכינו באורוויזיון. שיר שדיבר על אהבה של אישה, אולי טרנסית, אולי אחרת, שכל העולם סוגד לה והיא יפה ושיר בפני עצמו, בפני עצמה. אבל גם השירים היותר תמימים שלו, את יודעת, האהבה של סוף קיץ, מעלה מעלה. כן, אתה יודע, גם כשרואים... פסקול הישראלי. זה ממש פסקול ישראלי, וגם כשרואים את הדמות האומנותית שלו, שהיא הייתה דמות יוצאת דופן, הוא היה גבר סטרייט, שבעצם הרשה לעצמו להתלבש נוצץ, ולהתלבש בכל מיני בגדים כאלה, שכאילו קצת מבלבלים, והתאפר, ועוד לפני שאביב גפן בכלל ידע מה זה איפור, וזה, אני חושבת שאתה יודע, בעידן שהם... היה צריך להתבייש אם אתה כך או כך, הוא פשוט פתח איזשהו פתח של, אפילו לקהילה הגאה אני חושבת שהוא היה אחר. אני חושב שהוא היה מאסטרו. הוא היה מי שהוא חגג את עצמו, הוא לא נתן לשום דבר לעצור אותו, הוא אמר, אני זה מי שאני, ואני חוגג את עצמי. ואני חושב שהוא שלח מסר ענק לדור שלם של אנשים, של תהיו מי שאתם, תאהבו את עצמכם, אתם מהממים, ותמשיכו להיות מהממים בדרככם. יום עצוב. כן, לגמרי יום עצוב. אבל השירים נשארים. אז זהו, זה מה שיפה באומנים שהם על זמניים, ומוות זה רק, אתה יודע, זה אומנם מסיים, וזה סיום חיים טרגי ומצער, אבל
האושר המוזיקלי והאושר האומנותי שנשאר לאחר. אני חושב באחד מרעיונות האחרונים שלו הוא כבר דיווח על מופעים חדשים שהוא עמד ממש עכשיו. כן, וזה מדהים גם לראות כמה אנשים הוא כבר רצה לכתוב להם אלבומים ושירים, ופשוט מדהים לראות את זה. אבל כן, כמו שאנחנו אומרים, יהי זכרו ברוך. אני רוצה, כן, אתה יודע, להתקשר לעניין הפוליטי. כן. אנחנו נעבור לפוליטיקה, וזה עושה רושם למי שלא יודע, אבל למי שלא התעדכן, בתוך ים החדשות, מפלגה של בני גנץ ממש מאתגרת את יש עתיד בבחירות, גדי איזנקוט ומתן כהנא, מצטרפים לגנץ ולפיד, והקימו את המחנה הממלכתי. הדיבור בכלל היה, על פי פרשנים כאלו ואחרים, שגדי איזנקוט היה אמור לחבור ליש עתיד. וראינו גם היום את הפרגון שהגיע מיש עתיד. קודם כל טוב מאוד שגדי איזנקוט מצטרף לפוליטיקה הישראלית. אני לא מכיר אותו באופן אישי, אבל דיברתי גם עם אורנה ברביבאי ואלעזר שטרן, וגם עם רבים בסיעה שלי, והם מציירים אדם כישרוני מאוד, מחויב מאוד, הגון, ישר. טוב שאנשים כמותו מצטרפים לפוליטיקה הישראלית. ואת יודעת, אני חושב שכל דבר שיכול לסייע במטרה שלנו, והיא לייצר ממשלה רחבה וגדולה בראשות יאיר לפיד, ולהרחיק את נתניהו מה-61, שבעצם הוא מבקש להקים ממשלה משיחית, קיצונית, צרה, יבורך. אתה יודע, אני מסתכלת בעצם מרעיונות אחרונים שנתן גדי איזנקוט. נכון שהוא עבר כברת דרך עם בני גנץ והכיר את גדעון סער, עוד מהימים של אריאל שרון, ושירתו ביחד בלשכה של אריאל שרון. ועדיין זה היה נראה דווקא שעל פי, לפחות על פי הדברים שנאמרו מגדי איזנקוט, המקום היותר טבעי היה יותר באגף שלכם ושמאלה יותר. זאת אומרת, החבירה של בני גנץ, הרי לגדעון סער, קצת מתגעה אותו מרכז ימין, ואותכם קצת יותר מרכז שמאל, אי אפשר להתעלם מזה. הייתה איזושהי, יש איזושהי כאילו אכזבה שהוא לא הצליח להינהל אצלכם? הוא קיבל את הבחירה שלו, אני מניח שהוא דשוחח ארוכות גם עם אנשי יש עתיד וגם עם אנשי גנץ וסער, קיבל את ההחלטה שלו. בסופו של תהליך, אני חושב שאנחנו, המשימה הגדולה היא לייצר מה שיותר מנדטים לגוש שלנו. דיברת על זה שאולי אם יש אתגור של יש עתיד, את יודעת, ההיסטוריה הקרובה לימדה אותנו שיש אחד שהצליח לנצח את נתניהו להקים ממשלה, להזיז אותו מכס ראש הממשלה, וזה יאיר לפיד. ואני משוכנע שהדרך לייצר ממשלה, המשך ממשלת שינוי, גם בכנסת ה-25, היא באמצעות יש עתיד גדולה וחזקה, זה הלקח שלנו. אנחנו, אחד מהלקחים הברורים, אני חושב, זה שאי אפשר לייצר ממשלה שמבוססת על מפלגה קטנה. ועל כן אנחנו רואים שהציבור הישראלי רואה את התפקוד של יאיר לפיד, מעריך אותו, חושב שיאיר לפיד עושה עבודה טובה, אם שואלים אותי, אני חושב שהוא עושה עבודה מצוינת. הוא ניהל את המבצע הצבאי האחרון בקור רוח, הוא ממשיך להוביל תהליכים מינויים, תהליכים כלכליים. הוא ראש ממשלה מצוין, ואין לי ספק שהציבור הישראלי ימשיך לתת בו אמון, ואנחנו נראה יש עתיד גדולה וחזקה. אתם הולכים, אני אשים את זה כאילו, אתה יודע, הכי על השולחן. אתם הולכים על הראש של השמאל? זאת אומרת, אתם הולכים לשתות קולות למרץ ולמפלגת העבודה? אני שמחתי על האיחוד בין גנץ לסער, כי אני חושב שמפלגות קטנות צריכות להתאחד כדי למנוע אובדן קולות. אני מצפה ממרץ ומהעבודה לגלות האחריות ולהתאחד. כדי למנוע בזבוז קולות. הרי, את יודעת, בסופו של תהליך יש עתיד עם מפלגת מרכז ליברלית, ואנחנו רואים מה עומד לקרות לנגד עינינו, ראינו את הרשימה של הליכוד עכשיו, שמבשר דבר אחד, שבמידה ונתניהו יש 61, הם הולכים להסתער על מערכת המשפט, וזה מטריד אותי משני טעמים. א', כי אני חבר הקהילה הגאה, אנחנו נהיה הראשונים שנהיה על הכוונת של הממשלה הזו, אבל אחרינו מגיעות זכויות נשים, רדיפת מיעוטים. אנחנו, אם נתניהו יש 61, מדינת ישראל תשנה את אופייה, זה פשוט שינוי משטרי. תודה. ועל כן אני קורא ודורש מכל מפלגות הגוש שלנו לעשות את הדבר האחראי ולהתאחד. לא יכול להיות שהמפלגות הללו תמשיכנה להסתובב סביב 4-5 מנדטים, זה מסוכן מדי. אני מניחה שיש ישיבות סיעה, אני מניחה שאתם מעודכנים בהליכים או תהליכים פוליטיים כאלו ואחרים. אתם רואים איך נתניהו התנהל בבחירות האחרונות. נתניהו עשה את כל מה שהוא יכול כדי להחיל לאחד את גוש הימין, כדי לאחד מפלגות קטנות, כדי שיהוו לו, אפשר להגיד, חומת מגן ל-61. זה משהו שיאיר לפיד עובד עליו, זאת אומרת, יאיר לפיד יושב עם זהב הגלון, אני מניחה שלזהב יש יותר רצון אולי לחבור למפלגת העבודה, אבל הוא יושב עם מרב מיכאלי, הוא יושב עם זהב הגלון, יש שם את הדיבור? קודם כל, תדעי לך
גם אחרי שיאיר לפיד נכנס ללשכת ראש הממשלה, הוא נותר נגיש מאוד. הוא יושב עם חברי עשייה, הוא מתכתב איתנו ללא הרף, הוא שומע את דעתנו, אנחנו מחפים רעיונות. טוב, הוא למד גם מבנט, בוא, קצת, בנט קצת פישל בסיפור הזה. באיזה הקשר למד מבנט? הקשר של, אתה יודע, לא להיות בקשר עם חברי עשייה שלך, ואז חברי עשייה שלך מתפזרים או לא. אני חושב שלפיד מההתחלה היה טים פלייר, הבין שהשותפים שלו הם חזקים, צריך לבחור, לבנות נבחרת מגוונת וחזקה, ואת רואה את נבחרת יש עתיד. יאיר לפיד, להבנתי, מדבר עם כל השותפים והשותפות שלו, במקרה הזה שותפות, אבל שוב, אי אפשר לקבל החלטות בשם מפלגת העבודה ובשם מרץ. ואני חושב ש... אני חוזר ומצפה ממפלגת העבודה ומרץ לעשות את הדבר האחראי, ובמקרה הזה הדבר האחראי היה להתאחד כדי למנוע בזבוז קולות, כי המשמעות היא אחת. השאלה... אם אתה שומע את אותם דברים שאתה מצפה מהם, זאת אומרת שגם חברי מפלגת העבודה וגם במרץ אומרים, זה הצעד שצריך לעשות, פשוט הראשות שלנו מסרבות כרגע לעשות את זה. בהחלט, אני חושב שאם את תשמעי את רכשי השטח, הם קוראים ל... איחוד, או לעשות הדבר האחראי. גם במפלגה עצמה, אתה יודע שכאילו גם... אני לא נמצא בנבחי המפלגות שאני לא חבר בהן, אבל את יודעת... אחד מהדברים המרכזיים שאני עמדנו, שחברי יש עתיד עמדו בהם בממשלה האחרונה, הייתה לראות התמונה הגדולה. ולפעמים לוותר על המאוויים האישיים שלנו, על הדברים שבשבילהם אנחנו נבחרנו, כדי לקיים ממשלה, ממשלת שינוי, ממשלה שעומדת על הערכים הליברליים, ששומרת על מדינת ישראל, מללכת לעבדון. וכרגע צריך אני חושב שצריך להסתכל על התמונה הגדולה, להבין שהמהלך... אנחנו עומדים באמת בפני סכנה של שינוי משטר ועל עליית נתניהו לשלטון, כשהמטרה שלו היא פשוט לבטל את משפטו תוך רמיסת מערכת המשפט ופשוט לשנות את אופייה של המדינה. ולכן אני ממש חושב שכל השחקנים צריכים לעשות מה שאפשר בשביל לנצח את המערכה הזאת. ושוב אני אומר, הלקח המרכזי שלי לפחות מהאירוע הזה הוא שצריך מפלגה גדולה ורחבה שהיא תהיה הבסיס של הממשלה. לא ניתן להתבסס על מפלגות קטנות כבסיס לממשלה שתאריך ימים, ולכן צריך יש תית גדולה וחזקה. אני... יוראי, כן. כשאתה רואה את הפריימריז במפלגות אחרות, במפלגת העבודה, במפלגת הליכוד, אתה רואה את זה גם, אפשר להגיד במרץ, אוטוטו, זה לא מרגיש לך קצת שאתה אומר, אוקיי, למה אצלנו זה לא ככה? נהפוך הוא. לא כזה דמוקרטי. אני רואה איך הח"כים אחרי הבחירות מתנהלים בוועדות הכנסת, אני רואה מי יושב מאחוריהם בוועדות, מי לוחש על אוזניהם, לפי מה הם מקבלים את ההחלטות שלהם. אני יכול להגיד לך שאני מקבל את ההחלטות שלי, כמו יתר חברי יש עתיד, לפי דבר אחד, והוא האינטרס הציבורי, האינטרס של הציבור בישראל, ולא לפי קבוצות לחץ, בעלי אינטרסים כאלה ואחרים. ואת יודעת, אם זה היה טוב לבן גוריון, וזה היה טוב לבגין בשנותיו הראשונות, או בשנים הראשונות של המפלגות שלהם, כך זה בסדר ביש עתיד. ראוי גם לציין שיש לי דוברת תהליכים שמגבירים את ההשפעה של חברי המפלגה, של ראשי המטות, על בחירת הרשימה, על היום יש לנו ועדה מסדרת שאפשר להגיש אליה מועמדות. זאת אומרת, אנחנו רואים איך בבחינה תהליכית אנחנו הולכים לעבר הגברת ההשתתפות של חברי המפלגה, בעיצוב לא רק הרשימה, אלא... היבטים נוספים בהתנהלות שלי. כן, אבל אתה יודע, אתה אומר לעצמך, לפני שאנחנו נעבור לנושא הבא, שזה העניין גם הברנוער, אבל אתה אומר לעצמך, בסוף, אני עובד כל כך קשה, ופתאום יכול להיות שיש איזשהו סטאר חדש, שיכול לבוא, ופאק, אני יכול למצוא את עצמי, בגלל הבחירה של יושב ראש המפלגה שלי, שהוא רוצה להצניח אותו באיזשהו מקום מסוים, כי זה החלטתו, אני יכול למצוא את עצמי מחוץ ללופ, ועדיין לא סיימתי לעשות את העבודה שלי. זה קצת, גם הליך קצת לא פרי. נהפוך הוא, שוב. אני מאוד מקווה שיצטרפו עוד גורמים משמעותיים, את אמרת כוכבים או סופרסטארס, ליש עתיד, כי זה יאפשר לנו לנצח את מערכת הבחירות הללו. אז זאת, אני ממש רוצה שתהיה פה ממשלה גדולה, רחבה, יציבה, בראשות יאיר לפיד. זאת המטרה שלי. אני עסוק בלנצח את הבחירות, ולא בלנצח איזשהו מרוץ שאני כבחור צעיר, אני צעיר חברי הכנסת, החל מהכנסת ה-21 עד הכנסת הזו, ואני אומר לך, לי לא היו את המשאבים להתמודד באירוע של פריימריז כזה. אני עסוק כרגע לא בלנצח או להבטיח את מקומי, אלא להילחם על המדינה שאותה אני אוהב, שבה אני רוצה להמשיך לחיות, שהיא מדינה יהודית ודמוקרטית. ואין לי ספק שהפלטפורמה הכי נכונה הכי רחבה, הכי מרכזית בזירה, לפחות בזירה הליברלית, היא יש עתיד.
הנבחרת שלנו היא נבחרת מצוינת, את רואה את ה... זה ממש הפסיפס. זה משהו אבל שמדברים עליו במפלגה, זאת אומרת שאולי צריך לפתוח את המפלגה רגע לבחירות, ושנייה, אולי להרער על יושב הראש, קצת מזכיר את נתניהו. מה? כי אמנם יש בליכוד, אתה יודע, אמנם יש בליכוד בחירות פריימריז, אבל כולנו יודעים שיושב ראש אחד, וזה מפלגה של איש אחד. אני חושב שאחרי שלפיד, והוא הצעיר את זה, יסיים שתי קדנציות בראשות הממשלה, 8 שנים או 2 קדנציות הארוך או הקצר מביניהם. אפשר לדבר על, על, על חילופי רשות ביש עתיד. אני מאוד רוצה לראות את לפיד מסיים 2 קדנציות בראשות הממשלה. אני חושב שזה יביא את ישראל למקום יוצא מן הכלל. אז רגע לפני שאנחנו נפרדים, בהמשך התוכנית אנחנו נשדר כתבה שלנו על העובדה ש-13 שנים אחרי הרצח בבר נוער, הפצועים עדיין לא קיבלו אישור לכך שמדובר בפשע שנאה, מכיוון שהרוצח עד היום לא נמצא. אני רוצה שנראה ביחד קטע קצר מהכתבה שתשודר במלואה בהמשך המהדורה. בואו נראה. קחו את כל המיליונים שיציאו לחקירה הזו ויתנו לנו סיוע איתם. נו, במקום שנצטרך לאסוף כסאות גלגלים מהציבור ולשפוך כל פעם את הטראומה שלנו מחדש, כל הכסף הזה, לפחות רבע ממנו, שליש עשירית, תנו לאלה שאשכרה לתקשורת נשארו באותו לילה כל החיים, מי שנצטקו מזה לכל החיים ושרדו עמוק. איך זה יכול להיות שהתיק הזה עדיין לא נפטר? זה אחד מהפצעים הכי מדממים, לא רק בקהילה הגאה, אלא בחברה הישראלית. כי 12 שנה והרוצח עדיין לא נתפס, המחבל שביצע את ה... באמת את הפיגוע הירי הנורא הזה, ו-12 שנה שמדינת ישראל מסרבת לקחת עליהם אחריות ולהציע להם את הסיוע שדרוש להם כדי להשתקם. השנה התחלנו בתיקון, שר רווחה מאיר כהן ואני הקמנו יחידת טראומה יהודית לפשעים על רקע להטבופובים, שתיתן לאותם אנשים, תיעד עובד סוציאלי שיהיה בתוך היחידה הזאת, ילווה אותם, ימצא את הזכויות שלהם וימפה האם יש צורך בעוד מענים שיינתנו על ידי הביטוח הלאומי ומשרד הרווחה. זה אמנם לא סוף הדרך, ברור לי שאנחנו נצטרך לעשות עבודת חקיקה שתגדיר פשעי שנאה ואת הסל למענים המלא שמגיע איתם כדי שחלילה אף נפגע אירוע שנאה לא יוותר כמו אותם נפגעי בר נוער ללא שום מענה, ובעצם את יודעת, הם לא מסוגלים להמשיך בחיים שלהם ולממש אותם. כי גם הפושע לא נמצא, זאת אומרת, לא נתן את הדין. זה פצע מדמם לא רק בהיבט שהמחבל לא נתפס, אלא גם בעובדה שהמדינה לא לקחה אחריות. ואני חושב שמאיר כהן ואני התחלנו בתיקון הזה, ואני לא אנוח עד שהוא יושלם גם ברמת הבר נוער, הנפגעים הללו, וגם בחקיקה הנדרשת, כדי לוודא שהנפגעים, חלילה הבאים, לא יוותרו ללא מענה בכלל. כן, חבר הכנסת יוראי להב הרצנו, תודה רבה לך. תודה רבה, לוסי. על השיחה הזאת. ועכשיו כדי להמשיך ולדבר על המהלכים המאוד מעניינים בפוליטיקה, ובעיקר כניסתו של גדי איזנקוט, אני רוצה להגיד ערב טוב לטל שניידר, זמן ישראל, שלום שלום. שלום, לוסי, ערב טוב. אני צריך לשיר, אין לי רגע דל. כאילו, מה קורה? זה לא שלא ידענו שגדי איזנקוט הולך להיכנס אל תוך הפוליטיקה, ידענו שזה הולך לקרות, אבל את יודעת, כולם סימנו על יש עתיד, והוא בכלל משנה כיוון, או מביע אמון בבני גנץ. תראי, לא לגמרי סימנו את יש עתיד, היה ככה דיווחים שהוא חבר מאוד טוב של גנץ, ושהוא מאוד מתלבט. הרגיש כנראה יותר נוח בסופו של דבר ברמה הפרסונלית עם גנץ, ככה אני מניחה, הרקע הצבאי, השירות הצבאי. צריך להגיד גם ש... תראי, יש עתיד לדעתי, להערכתי, מפלגה קצת יותר יציבה, יותר מעוצבת, פחות או יותר יודעים מה בחבילה. כאן הוא נכנס לאיזשהו מקום, שאם יהיה מערכת בחירות שישית, או שאת יודע מה ילך איתה, אז אולי יהיה לו יותר גמישות ניהולית, נקרא לזה כך. אני לא באמת יודעת את השיקולים, עד הסוף אני חייבת להגיד לך שאני מאותם אנשים שהוא לא ענה להם, לוואטסאפים, הרי ראינו כולם פונים אליו, זה לא, אין לי, אני לא כתבת צבאית, אז לא היה לי את שום קשר קודם. ראיתי אותו באמת באיזה אירוע שנדמה לי שאתם הקרנתם פה ב-INSS, או באחד מהמרכז הבינתחומי לפני כחודשיים, אומר דברים די נוקשים, די קשים נגד הבעיות בחברה הישראלית. זאת אומרת, הוא אמר, זה דברים שהוא אמר גם בעבר, שהבעיות של ישראל הן לא ביטחוניות, הן לא איראן, הן לא הפלסטינים, שהבעיות הן פנימיות, הן החברה הישראלית. זה תמיד מדהים לשמוע את זה מרמטכ"לים לשעבר. אני כן דיברתי עם אנשים שמכירים אותו מאוד מאוד טוב, משרתו איתו לאורך שנים,
ואמרו לי דבר אחד מעניין, אמרו לי, המראה הדובי, הדוביבולי הזה, הכאילו חביבות, הנחמדות, הפנים, את יודעת, באנגלית אנחנו אומרים soft spoken, הדיבות הזאת כביכול, מאוד מאוד מטעה, וואלה. מאוד מבלבלת. אמרו לי, זה איש שהוא מאוד מיומן מבחינה פוליטית, זאת אומרת, הוא לא מיומן מבחינה פוליטית, כי הוא לא היה בזירה. בזירה פוליטית. אבל הם אמרו לי, אל תתפלאי, זה הולך להיות חד כתער, זה לא פרייר, זה לא דוביבול נחמד, אולי הוא לא יודע לנאום כל כך טוב, אולי הוא לא יודע להופיע בפני תקשורת מאוד טוב, אבל הוא יודע היטב את, את מלאכת התככים וכל זה. ככה אמר לי אדם ששרת אותו עשרות שנים. טוב, בסוף את יודעת גם כדי להיות רמטכ"ל, כנראה שצריך לדעת פוליטיקה דבר אחד או שניים, לפחות פוליטיקה בתחום הצבאי. תנסי רגע שנייה, טל, להסביר לי בעצם גם הכניסה של מתן כהנה, וגם הכניסה עכשיו של גדי איזנקוט, עם כל הדיבור שאולי הייתה קריצה לחרדים, כמה הדבר הזה בעצם מערבל את הקלפים מחדש? תראי, החרדים מלכתחילה לא התאמרו ללכת עם מישהו מהמפלגות האלו. זאת אומרת, אני יותר, בכל הבליל הצהרות של גפני, אני יותר מאמינה להצהרות שאין לו שום כוונה לשבת עם אף אחד מהשמאל מרכז, להצהרות שהוא כאילו, כשהיו לו, היה לו את הקטע הזה של האם לא יהיה, 61, פעם הבאה, אנחנו נעשה ככה. לדעתי זה בעיקר היה מיועד לאוזן של נתניהו ולא כל כך לאף אוזן אחרת. ולכן אין פה הפסד באמת, במה הם נעימו, הם כאילו, לפני חודש הם אמרו, אנחנו בשום מצב לא נשב עם לפיד ועם גנץ, ועכשיו הם אומרים, בגלל מתן כהנה, בשום מצב לא נשב עם גנץ. באמת, אבל אמרתם גם קודם שלא תשבו בכל מקרה, אז מה אתם רוצים? הם כנראה רוצים להיות, הם רוצים להיות בשלטון, ובעתיקות שנייה הם רוצים להיות באופוזיציה, ככה אני מבינה את זה, אני לא רואה אותם שמה מתפרקים או משהו כזה. השאלה המרכזית היא לדעתי פה, האם הצירוף של מתן כהנה, יחד עם קבוצה שיש לגנץ כבר מקודם, קחי למשל את חילית טרופר ואת פנינת המנושטה וכולי, האם הקבוצה הזאת שהם קוראים לעצמם דתיים לאומיים, דתיים ליברליים, דתיים מתונים, האם הם יכולים למשוך פנימה את אותה קבוצה, שעוד החזיקה מעמד אצל בנט, הרי אנחנו ראינו בסקרים האחרונים שלפני השבירה המוחלטת של ימינה, שהיה שם חצי חצי, היו שם חצי שבעצם או עברו לליכוד או הלכו לציונות הדתית, וחצי שחיפשו את עצמם והם בעצם לא עוברים את אחוז החסימה ולא ידעו מה לעשות עם ההתפוררות של בנט. האם המחצית הזאת תלך עכשיו, תראה בבני גנץ בית? מזכירה שבני גנץ עצמו גדל ברגע של חצי דתי, הוא כן. היה חינוך דתי, הוא בעצמו בא מבית ספר דתי, והוא אדם מאמין, לפחות לפי מה שהוא מעיד על עצמו. אז תראי, גם גדי איזנקוט, הוא מצטייר כרקע מסורתי, למרות שאני לא באמת יודעת, שוב, הוא כמובן לא חשף בפניי את סודותיו, אבל הוא בא מבית מזרחי, אולי קצת מסורתי, טבריה, אילת. אז השאלה אם הקבוצה הזאת תצליח למצוא בית, במקום הזה, וזה ממנה לא התיימר למשוך חרדים, וחרדים לא היו הולכים שם בכל מקרה. כן. זה ברור טוב, ואיך אומרים, שמח, שמח כאן, ובטח ימשיך להיות שמח בעוד זמן לא מועט, ובכל מקרה... אוגוסט, דוסי, אוגוסט, זה לא עונת המלפפונים? איזה מלפפונים? כפה עלייך, מזמן זה פקוס, כבר יצא, בואו, יצאו כל כך הרבה דברים, והם לא מלפפונים. יום הולנו שבא אוגוסט נחים, נחשים. פורחים פה דברים, חבל הזמן. אבל אוגוסט זה עונת היום, זו סיפור קטנה לוחשת לי, שאוגוסט זה עונת היום הולדת שלך, יקרה, אהובה. אז סנה חילוי הגמיל, כלעמו נתבחל כסינו נתיסלמי, מזל טוב. עד 120, אהבה, אושר, שמחה, בריאות ונחת, נחת, נחת. זה הכי חשוב. אז זה בנושא הזה, אבל את נשארת איתנו כמובן לנושא הבא, כי יש עוד הרבה מאוד דברים שעושים הרבה רעש. אני רוצה לעסוק בנושא שהגיע לכותרות ועשה רעש בסוף השבוע, המינוי של מני מזוז, שופט העליון בדימוס, לתפקיד יושב ראש הוועדה למינוי בכירים. מינוי שהוא לשמונה שנים. כדי להסביר לנו את המשמעות של המינוי, הזמנו גם את יובל יועז, הפרשן המשפטי של זמן ישראל, שניכם מכירים. אז חברים, יובל,
מה מחרפן את הצד הימני של המפה הפוליטית במינוי הזה, שיש להגיד, שאי אפשר להגיד שהוא מינוי לא מקצועי. אי אפשר להגיד שבחרו באדם לא מקצועי לתפקיד. מה מחרפן? אני לא יודע, אני לא דובר הזרם הביביסטי, זה קצת קשה לי להרדת לסוף דעתם של מי שהחליטו לסמן את מני מזוז כאיזה אויב, שצריך לפסול אותו מתפקיד ציבורי, שהוא כל כך מתאים. אני מתקשה לחשוב על אדם שיותר מתאים לתפקיד הזה, של יושב ראש הוועדה הציבורית לבחינת מינויים בכירים, מאשר מני מזוז. אני יכול ככה מהדברים שאנחנו שומעים בימים האחרונים, לסמן שתי נקודות. הנקודה האחת היא שבימיו כיועץ המשפטי לממשלה, בין 2004 ל-2010, הוא התחיל את הקדנציה הזאת עם סגירה של שני תיקים, תיקי חקירה מאוד מרכזיים נגד מי שהיה אז ראש הממשלה אריאל שרון, פרשת האי היווני ופרשת אנקס מחקרים. ברבות הימים, איכשהו בז'אנר הזה של הכתיבה, של השכתוב ההיסטורי, אריאל שרון הפך להיות שמאלני. אז כן, אם אני מזוז ארגן למישהו שהפך להיות שמאלני, כנראה שהוא גם בעצמו שמאלני. והעניין השני הוא מתקופת כהונתו כשופט בבית המשפט העליון, אז היה זה מני מזוז שהוציא צו ביניים שהקפיא את המשך כהונתו של דן אלדד כממלא מקום פרקליט המדינה. המינוי של דן אלדד לממלא מקום פרקליט המדינה נעשה אז על ידי שר המשפטים אמיר אוחנה, על אפו וחמתו של היועץ המשפטי לממשלה אביחי מנדלבליט. הסיטואציה הזאת של מלחמה בצמרת הייתה כנראה סיטואציה שאוחנה רצה לעודד, בין דן אלדד לבין מנדלבליט. בית המשפט עצר את הדבר הזה ואמר לא ניתן למנות, להאריך את הכהונה של דן אלדד לממלא מקום היועץ המשפטי לממשלה, ובכך הוא למעשה פרק את השריפה שאימה לחלות את הצמרת של מערכת אכיפת החוק. ואולי גם בגלל זה, גם בגלל הפעולה הזאת, היום הימין הביביסטי בא חשבון עם מני מזוז. טל, בעצם, תדעת, לבוא בחשבון, יש הבדל בין לבוא בחשבון, לא שיש משהו שהוא ענייני בכל הדיונים לאחרונה, אבל לבוא בחשבון עם מישהו שהוא בסופו של דבר סופר מקצועי לתפקיד, לא עשו לו הנחות בצורה כזאת או אחרת, וגם דרך אגב, לא זה שהמליץ על היועצת המשפטית, כמו כל מיני טענות כאלו ואחרות. אז מה הטענה בדיוק, אני לא מבינה? אני אגיד לך, קודם כל, אולי לא המליץ, זאת אומרת, הוא לא התייצב בוועדה לדבר בשמה, או לא הוציא מכתב שהוא ממליץ עליה, אבל היא ביקשה ממנו רשות לכתוב אותו כשם נוסף שהם ירצו לפנות אליו, אילו הוא צוין שם בתור שמות בעל פה או משהו כזה, אז היא כן היה לה איזשהו רצון שהוא יהיה סוג של ממליץ פוטנציאלי, והוא כנראה לא כל כך רצה, או שזה, אז הוא אמר לה, אז תכניסי אותי רק בתור אלה שפונים עליהם בעל פה, משהו כזה, אני לא ירדתי עד לסוף הדברים, אבל הוא לא נעדר מהמסמכים, זה לא המצאה, הוא נמצא במסמכים שהיא הגישה, לא מסמכים שהוא חתם עליהם, אלא הוא השמו מצוין שם, זה דבר אחד. דבר שני, הטענה לדעתי העיקרית של מבקרי המינוי הזה, וזה אני מניחה שהטענה שהם ינחו איתה לבגץ, ואולי יובל יודע אם יצליחו או לא יצליחו, אני לא יודעת, הטענה העיקרית זה שלא מתאים לשים אדם כזה בתקופת מעבר. הרי אנחנו נמצאים בממשלת מעבר, לפיד מחזיק כיום, לפיד וכל הממשלה הזאת, מחזיקים בממשלה הזאת כפיקדון עד שהציבור הישראלי אומר את דברו, והם באים ואומרים, כאשר הציבור הישראלי אומר את דברו, אנא, תמנו אז, כל עוד אין ממשלה. עכשיו, לטיעון הזה שלא ממנים בממשלת מעבר, יש איתו רקע שנתניהו כן עשה כמה מינויים מאוד חשובים בממשלת מעבר, ועכשיו רוצים לעשות את מינוי הרמטכ"ל בממשלת מעבר, וכדי שאפשר יהיה לעשות את מינוי הרמטכ"ל בממשלת מעבר, צריך לעשות את המינוי של מני מזוז, כי צריך שהוועדה תהיה מאוישת. עכשיו, להתווכח איתם האם צריך למנות או לא. עכשיו, הילד שקד בעצם באה ואמרה היום, אם אני הבנתי בישיבת הממשלה, תמנו את מני מזוז לשנה ולא לשמונה שנים, כדי לא לכבול את ידיה של הממשלה הבאה. עוד משפט אחד לפני שאת מעבירה הלאה, רק לבוא ולהגיד שבעצם בגלל שאנחנו נמצאים כל הזמן בממשלות מעבר, כי אנחנו נמצאים במשבר פוליטי מאוד גדול, אז יש בעיה מאוד גדולה לא למנות רמטכ"ל ולא למנות יושב ראש ועדה, כי ממילא אף אחד לא מבטיח לנו שבראשון לנובמבר, או יותר נכון 3 חודשים לאחר מכן, תהיה ממשלה. זאת אומרת,
הטיעון הזה שלא למנות ממשלות מעבר, הוא הפך להיות טיעון מאוד בעייתי בסיטואציה שבה נמצאת מדינת ישראל כלואה כל היום בין מערכות בחירות, ולכן מהבחינה הזאת, מהבחינה פרקטית, הטיעון הזה הוא בעייתי, אבל האם הוא טיעון ענייני או לא ענייני, אני חושבת שהוא טיעון עם בשר, עם עמדה, שלא למנות בממשלת מעבר את מני מזוז. יובל, איך הכהונה הזאת, 8 שנים, בכל זאת זה לא יום ולא יומיים, ובכל זאת, מה מצופה, זה לא פעם ולא פעמיים, בוא נודע על האמת, שמענו גם את מערכת המשפט, איכשהו נדרכת, איכשהו, אתה יודע, מחפשת ללכת בין הטיפות, מסננת דברים, האם זה גם מה שאנחנו נראה ממני מזוז? זאת אומרת, הוא גם יתהלך על ביצים בתפקיד הזה ויחשוב פעמיים לפני שהוא ממנה אדם כזה או אחר כדי לא לעצבן צד כזה או אחר? לא, אני לא חושב שאנחנו נראה שום אפקט של הרעש סביב הליכי המינוי של מני מזוז לראשות הוועדה הזאת בעבודתה של הוועדה עצמה. שום אפקט בעניין הזה, אבל אני חייב להעיר שתי הערות בעקבות הדברים של חברתי טל שניידר, אחד לגבי עניין ההמלצות, ואחד לגבי המינוי הכהונה שאולי יכולה הייתה להיות לתקופה קצרה יותר. אז קודם כל עניין ההמלצות. מני מזוז היה היועץ המשפטי לממשלה, ראש המערכת המשפטית במשרד המשפטים, בתקופה שבה גלי בערב מיירה, היום היועצת המשפטית לממשלה, קיבלה את התפקיד הכי בכיר הקודם שלה, לפני שהיא פרשה לשוק הפרטי, וברבות הימים התמנתה ליועצת. וזה היה פרקליטת מחוז תל אביב אזרחי. ברור לגמרי, מי שמינה אותה אגב, בין היתר, לתפקיד כל כך בכיר בתוך הפרקליטות, היה מני מזוז, ששמח את ידיו, בוודאי שהיועץ המשפטי לממשלה מכיר את ראשי הפרקליטות, את צמרת הפרקליטות, מעריך אותם, והידיים שלו מעורבות במינויים האלה. צריך לשים את הדברים על השולחן, זה ברור לגמרי. ולכן, זה דבר טבעי לחלוטין מצד גלי בערב מיירה, כאשר היא מתמודדת על תפקיד היועצת המשפטית לממשלה, לבוא בין היתר אל מי שהיה היועץ בתקופה ההיא, ולבקש מכתב המלצה. שמני מזוז עשה את הדבר הראוי והנכון, הוא אמר לה, מכתב המלצה אני לא יכול לתת לך מהסיבה הפשוטה, שהמועמד שבו אני באמת תומך לתפקיד היועץ המשפטי לממשלה, הוא לא את, הוא רז נזרי. לרז נזרי אני כתבתי מכתב המלצה, לכן אני לא אצייד אותך במכתב המלצה. אמרה לו, בסדר, אז אולי רק אם תצטרך להופיע בוועדה ולדבר, גם לטובתי, האם זה יהיה בסדר מתתך, הוא אמר כן. אוקיי, אז צריך לשים את הדברים על השולחן, הוא לא יצא מגדרו כדי למנות, לעזור לגלי בערב מיירה, להתמנות לתפקיד היועצת המשפטית לממשלה, למי שרומז שיש כאן איזשהו אלמנט של יד רוחצת יד. אוקיי, זה לגבי העניין הזה. עכשיו, לגבי כהונה זמנית, ראינו רק לפני שבוע-שבועיים, כאשר הודיע מנהל בתי המשפט יגאל מרזל, שהוא פורש בעוד חודשיים מתפקידו, שמערכת בתי המשפט קיבלה חוות דעת מהיועצת המשפטית לממשלה, גלי בערב מיירה, שלא ניתן למנות מנהל בתי משפט לקדנציה חדשה, מה שנקרא indefinitely, כן? לתקופה בלתי מוגבלת. בגלל שמדובר בתקופת בחירות, חזרו למיכאל שפיצר, המנהל הקודם, והוא חזר, כן. הסכים, נתן את הסכמתו להתמנות ל-15 חודשים, שנה ושלושה חודשים בעצם עד לפרישתו לגמלאות. אולי אפשר היה לעשות את אותו הסדר מול מני מזוז, ולהגיד לו, זה נכון שקדנציה בראשות הוועדה לבחינת מינויים בכירים משמונה שנים, אולי אתה מסכים להתמנות לתקופה יותר קצרה, אני יוצא מנקודת הנחה, בלי לדעת, לא שאלתי, ולא קיבלתי ממזוז שום תשובה בעניין הזה, שהתשובה שלו, אם פנו אליו בשאלה הזאת, הייתה תשובה שלילית. מהטעם הפשוט, שהוא, אני חושב שזה לגיטימי, שהוא אומר, אני יועץ לשעבר, שופט בבית המשפט העליון, בדימוס, אתם רוצים אותי בראשות הוועדה, אהלן וסהלן, אבל זה יהיה לקדנציה רגילה, בדיוק כפי שמכהנים קדנציה רגילה, גם הפרופסורית טליה איינהורן, וגם מר משה טרי, שניהם כבר נמצאים 4 שנים, לתוך קדנציה של 8 שנים, בוועדת המינוי. זה לא לך להיות מעניין, משה, טל, את רוצה על... בטח. בקטנה, הוועדה הזאת היא באמת מורכבת, כמו שיובל אמר עכשיו, טליה איינהורן, פרופסור טליה איינהורן, שאנחנו רואים ברשתות החברתיות, פעילות פוליטית, אג'נדה ימנית, כאילו בלי בכלל שום סייגים, שום הסתייגויות, היא פעילה לגמרי, אני חושבת ברמה אפילו של ללכת לאיזו הפגנה או להשתתפות פעילה פיזית ברחוב, לא רק מה שהיא כותבת ברשתות, אז היא לגמרי מזוהה עם הימין, היא מונתה על ידי נתניהו, הרשקוביץ, הוא בוועדה הזאת מכוח היותו נציב שירות המדינה, אבל הוא הגיע לתפקיד נציב שירות המדינה כמינוי של נתניהו, ומשה טרי שהוא גם הוא נציג ציבור, גם הוא מונה על ידי נתניהו כמו איינהורן. עכשיו, הם כולם מונו
לא בממשלת מעבר, צריך להגיד איזה אמונו ב-2018, או הרשקוביץ קודם, אבל הוועדה הזאת, כביכול, מה הטענה? הטענה היא שמזוז הוא איזה קיצוני שמאלני, שאני בכלל לא מבינה מאיפה זה הגיע, אבל גם אם זה היה נכון, וזה שוב, זה לא נכון, גם אם זה היה נכון, יש איזונים ובלמים, יש עוד אנשים בוועדה, האנשים האלו אמורים, אם מקבלים את זה שטליה איינורן פועלת, על פי מקצועיות, כשהיא יושבת בוועדה, להבדיל מאיך שהיא מתבטאת ברשתות החברתיות, אז מה הבעיה במינויים האחרים? למה שהם לא יהיו חשבו מקצועיים? אכלו לי, שתו לי, לקחו לי, ולא ראיתי שמזוז מתנת בהפגנות שמאל, צריך להגיד את זה, לא ראית, להבדיל ממנה שהיא מאוד פעילה. כן, כן, אכלו לי, שתו לי, לקחו לי, אומרים על הערבים שהם כל היום מתלוענים, ואכלו לי, שתו לי, לקחו לי, למדו יפה בימין. תודה רבה, רק לי מותר לעשות בדיחות כאלה בעידן הזה. טל ויובל, תודה רבה לכם, תודה רבה לשניכם. כן, ועכשיו אנחנו נעבור לנושא הבא, רצח בבר נוער, בנימה אחרת לגמרי, התרחש לפני 13 שנים בתל אביב, אבל מאז ועד היום לא נמצא הרוצח, ולכן גם הרצח לא נחשב לפשע שנאה. המשמעות מבחינה כספית לנפגעים בפיגוע גדולה ביותר. אחר כך אנחנו נראה את הכתבה, אנחנו תכף נראה את הכתבה, ואחר כך נערך שניים שנפגעו מאותו ירי, כתבתה של אורלי בויום. אחד באוגוסט 2009 התפרץ אדם חמוש לבר נוער בתל אביב, לבוש בגדי הסוואה שחורים ועטוי מסכה, והחל לירות לעבר הנוכחים. הוא נמלט מהמקום והותיר אחריו שני הרוגים, ניר כץ, מדריך בבר נוער בן 26, וליז טרובישי, נערה בת 16, שביקרה במקום. 10 צעירים נוספים נפצעו, חלקם קשה. היה שם בן אדם נקדח ביד. פעם שנייה שהסתכלתי זה כבר ששמעתי את היריות ואז ראיתי אותו ככה וראיתי את כולם נופלים לרצפה. היה לי מצב שחבר תפס אותי ופשוט משך אותי להתחבר. חודש חלפו 13 שנים מאז אותו טבח נורא במרכז הקהילה הגאה בתל אביב. השנים אמנם חלפו, אך הרוצח טרם נתפס. ומי ששרד את האירוע ורק נפצע, הם נותרו לגורלם. אין לנו אבא ואין לנו אמא, מבחינת המשטרה. פגשנו אותם במצעד שהתקיים השבוע לזכר אותו אירוע. ונסגר העניין בחוסן עניין לציבור, ואנחנו אוכלים את הקש שלהם. אתה חושב שחלק מהעניין זה בגלל שמדובר בלהט"ב, שלא ממש מעניינים את הממשלה? אך ורק. אם זה היה קרוב משפחה של קצין בכיר או משהו כזה, אין שום סיבה שבעולם לא היה מעמיד את כל המשטרה, את כל המשטרה. אבל מי אנחנו, מה אנחנו? סתם זבלים במרכאות. חגי פליסיאן אומנם הודה ברצח, אך בסופו של דבר תיק הבר נוער קרס, וכתב האישום נגדו בוטל בשל חוסר אמינותו של עד המדינה זעור חנקישייב. את לא יכולה להסתמך רק על הודעה. החיזוקים היו מזעור חנקישייב, העד מדינה, שלאחר מכן גילינו שהוא שיקר בהרבה דברים, ואז בעצם כל האמינות שלו קרסה. אז החיזוקים שלו בעצם היו שווים כקליפת השום. פנינו לסגן ניצב ניסים דאודי, שהיה חוקר ביחידה המרכזית בתל אביב, והיה מחוקרי תיק הבר נוער המרכזיים, כדי שיסביר איך זה ייתכן שתיק הבר נוער טרם פוענח. נעשו אלפי פעולות חקירה מ-2009 עד 2012, ואחד מן התיקים, אולי גולת הכותרת, אני חושב, של הפשיעה החמורה בארץ. אז בכלל לא היה נפוץ, מאוד מאוד לא היה נפוץ הנושא הזה של פשע שנאה, ובגלל שהוא פגע באוכלוסייה מאוד מסוימת, אז הוא תפס באמת עד תקשורתי מאוד מאוד גדול, והוא קיבל חשיבות, אני יכול להגיד לך, החשיבות שלו הייתה עד רמת ראש ממשלה. בסופו של דבר, אנחנו הכנסנו סוכלים לתוך התא של פליסיאן, ובאחד הערבים הוא התוודה. הוא התוודה שהוא זה שביצע את הרצח. בואי לא נשכח שעברו גם 3 שנים בעצם עד למעצרים עצמם. את יודעת, אחרי 3 שנים קשה לך מאוד לחקור אחורה המון המון דברים. את הנשק למשל מצאנו לדעתי גם כן אחרי 4 שנים. תיק הבר נוער נותר פתוח ביחד עם גורלם של פצועי הפיגוע שעד כה לא זכו לפיצויים המגיעים להם בגלל שהמדינה לא מכירה בירי בבר נוער כבפעולת איבה.
ולראיה הפצוע יוני בוקס, שהיה אחד מהפצועים הקשים ביותר בפיגוע, ונאלץ ממש לאחרונה לרכוש כיסא גלגלים חדש דרך גיוס המונים. כן, הייתי בעצם הפצוע הכי צעיר בברנוע. גם יצאתי שיצא שבין הפצועים הכי קשה. שתפתי שתי כדורים בטפס, בעמוד השדרה. לא יודע, אני לא... בכלל אני בשוק שאני עד עכשיו מדבר איתך, שאני שרדת על זה שאני פה. אנשים צריכים לזכור שהפצועים שנפצעו בברנוע הם עוד חיים. ואנחנו עוד פה. חטפתי כדור ביד. אז נדפקה לי היד, נדפק לי העצם. נדפק לי קצת הראש מזה. כן, אבל אין מצב שזה לא משאיר לכל אחד סליטה. כאילו, אני זוכרת כל כך הרבה דם וגופות. חבר מספר על זה שהוא הבין שהוא נפצע, שהוא הריח את הדם השרוף. כאילו... היה לי כל הסיוטים של כל בן אדם, כנראה של כל הורה שמתגדשים בתוך מקום אחד. אף פוליטיקאי או איש ציבור לא הגיעו לצעוד בצעדה לציון 13 שנה לפיגוע בבר נוער, ובינתיים עושה הרושם שהממשלה הנוכחית יותר טובה בללחוץ ידיים ולהתחנחן ללהט"ב, במקום לקדם את הטיפול בתיק הבר נוער ובפצועיו. אפשר לתקצב פה איזשהו סל גמיש בשיתוף עם ביטוח לאומי, כדי לתת איזשהם מענים מיידיים שצריך אותם ברמת הציוד הרפואי, ברמת הטיפולים הפסיכולוגיים, כל מה שצריך ככה כדי לשרוד את היומיות, והכל תלוי בזה שבאמת הממשלה הבאה תהיה פרו הקהילה הגאה, כי 13 שנה התעלמו מאיתנו, הייתה פה ממשלה שאף אחד לא דיבר איתנו בכלל. אני כחוקר, או אני כאחד שבשלב מסוים נדרשתי לטפל בתיק הזה ולנסות להביא לפענוח שלו, נותר בי איזשהו חוב מוסרי ערכי לחברה במדינת ישראל בכלל, ובעיקר לחברה הלהט"בית. והפצועים? להם לא בהכרח אכפת מי אחראי לרצח. הם מעדיפים להתמקד בחיים. שיקחו את כל המיליונים שהציעו לחקירה הזו ויתנו לנו סיוע איתם. נו, או שנצטרך לאסוף כסאות גלגלים מהציבור ולשפוך כל פעם את הטראומה שלנו מחדש. כל הכסף הזה, לפחות רבע ממנו שליש עשירית. תנו לאלה שאשכרה להתקשורת, נשארו באותו לילה כל החיים, מי שנצטקו מזה לכל החיים, נשרדו עמוק. כן, תגובת משרד הרווחה והביטחון החברתי. בימים אלו מקים המשרד יחידה יהודית בעיריית תל אביב לטיפול בנפגעי פוסט-טראומה על רקע פשעי שנאה מקרב קהילת הלהט"ב ובכלל, ונפגעי הבר נוער בפרט. היחידה מוקמת בעיריית תל אביב, אך תיתן מענה כלל ארצי. השירות החדש כולל ליווי פסיכו-סוציאלי, הן ברמה הפרטנית והן ברמה הקבוצתית. אנחנו צופים כי כבר בשלב הראשוני יקבלו 50 חברי קהילה סיוע, במקום מתוכם כ-20 נפגעי הבר נוער. במקביל, פתח המשרד שורה ארוכה של שירותים לחברי קהילת הלהט"ב על כל גווניה בפריסה ארצית, ואנחנו קוראים לכל מי שחש מצוקה וזקוק לסיוע לפנות אלינו באופן ישיר למוקד 118, או דרך אגודת הלהט"ב, או באמצעות פנייה לרשויות המקומיות. ועכשיו איתנו אורלי בויום, כתבת דמוקרט TV, ואיתה אנה שילינסקי, ובזום איתנו יונתן בוקס. אני רוצה, אורלי, לפני שאני מתחילה איתך, כדי להבין איך זה, איך הדבר הזה עדיין בכלל פתוח, ואף אחד לא בכלל פועל כדי לסגור את הסיפור הזה, ושמענו גם את הבכיר במשטרה. אני רוצה לדבר עם שניכם. אנה ויונתן, איך קמים או שלא קמים? הרבה פעמים לא קמים. אצלי רוב הזמן לא קמים. יש תקופות שמגייסים בשבילן אנרגיה ודברים שמגייסים, מצליחים לגייס להם. בשבילי זה זה, כאילו, זה יוני והחברים שלי שמשותקים וצריכים עזרה וצריך להתגייס לזה, אז אני מגייס לזה את האנרגיות. גם חבר'ה אצלנו שכן, זאת אומרת, אני נתקעתי שם עמוק, אבל גם אצלנו חבר'ה שכן מצליחים לעבוד ומצליחים ככה לתפקד בחיים, זה... יש תקופות שהם כאילו נסגרים, פתאום כאילו גם לא מצליחים לצאת מהבית. זה כאילו נראה לי שזה זה חלק מהותי באמת, גם פחד מלהיות בחוץ, שזה חלק מהותי מזה,
וגם באמת, כאילו, התחושה של, גם אם הייתה לך תקווה בהתחלה ואמרת, אוקיי, עוד מעט יהיו לי את הכלים להתמודד, זה כזה, אוקיי. אני יודע שאין לי את הכלים להתמודד, לא יהיו. כן, גם לא ממש נותנים את הכלים להתמודד. שנייה, אורלי, אני רק רוצה לשאול את יונתן. יונתן, איך אתה? כי אני קצת עוקבת אחריך, לא, אתה לא יודע, אבל אני קצת עוקבת אחריך, אני יודעת שאתה גם רוקד, ואתה מתפעל את האהבה הזאת שלך עוד לפני אותו יום נורא. איך, אני אשאל אותך בדיוק מה ששאלתי, איך קמים? בעניין של, קמים בעניין של, אוקיי, עכשיו הראשון לאוגוסט, נגיד, אוקיי, זה פעם ראשונה גם שאני עושה את זה ככה. אני חוזר עכשיו ליום, לאותו היום. כן. זה קרה כאילו, אני חוטף שתי כדורים, אני מקפל, אני מעלים אותי להדקה, שבוע שלם, הייתי מותם, היא הכרה, פשוט שהיא תורה, כבר הקטע הכי דפוק, אני יודעת, כבר אמרו לי, עבר שבוע מהציירית, ומי שפגשתי בן אדם ראשון, זה לא הייתה אימא שלי. אז לא יכולתי לדבר, כי היה לי פה צינור הנשמה. התקשבתי עם אנשים עם לוח, לוח פלוש ולוח הכי כזה. הדבר הראשון שכתבתי, אל תגידו לאמא שלי שאני פה. תגיד, מתי אני חוזר הבית? כאילו, אני עם ה... אז להגיד איך לקום כל כך, לא היה כל כך למחשבה על איך אני קם מזה ויוצא מזה, יותר זה עניין של... איך אני אומר לאמא שלי שהכל בסדר? כי זה שאני נפצעתי, זה כל המשפחה שלי נפצעה. כל המשפחה שלי נושא את הנטל הזה עד היום. אמנם רק אני קיבלתי את הכדור, אבל אמא שלי כל יום חיה ביום יום שלי. אגב, אתם עוברים דרך רוטשילד? עוברים. ליד הבר נוער? אתם עוברים שם? כחלק מהצעדה או ביום יום? לא, כחלק ביום יום. לא. זוכרת שחיפשתי דירה לפני כמה זמן, והייתה דירה כאילו ממש ליד, שהייתה במחיר סבבה יחסית, וכאילו נראתה לי סבבה, ופשוט... זה היה נורא מבאס, כי אין דירות. אבל אני לא יכולה לגור שם, אני לא יכולה לעבור ליד, כאילו... זה... כתל אביבית זה מאוד הזוי, שיש אזור שלם כמעט, של לב היד כזה, אזור של רוט. שלך לעבור דרכו. זה... אני לא עוברת שם, לא מתקרבת. חזרנו בהתחלה, אבל עכשיו, כאילו, גם אין למה, המקום היום כבר לא מפעיל בו את הבר נוער. ואנחנו כבר לא ילדים. ברור. וגם, כאילו, יש איזשהו רצון לדחוק את זה ממך כבר. אני רוצה להתחבר למה שאנה אומרת, אנחנו כבר לא ילדים. אם זה יונתן, אם זאת אנה, הם לא ילדים. אבל הם כן, עדיין, בחלק מהחיים שלהם, עדיין ילדים. ועדיין תקועים באותו גיל, בגיל הזה שם. וזה שהרוצח לא נתפס, זה שיש כל כך הרבה בלגן בתוך התיק הזה, וזה שהמדינה בכלל סוחבת, יש סחבת בכל הסיפור הזה של לפצות אותם, בכלל בלהבין את הטראומה שהם עברו, זה משהו שהוא בלתי נתפס. כן, בטח. אני רוצה להגיד דבר אחד, שהבעיה בנו, אנחנו הפצועים, זה ש... יומיים אחרי המקרה, ראש ממשלה שלנו שדר בעניינים נתניהו, ירד לבר נוער, צילם את זה בחדשות של ויקיפדיה ביוטיוב, וזה מצולם, זה מתועד, אני ילד בן 14 מתעורר, רואה סרטון של ראש הממשלה שלו, הוא יורד למקום עצמו, יומיים אחרי, ומבטיח הבטחות, מבטיח שהוא ידאג לפצועים, הוא משהו, ולא קרה כלום, זה אני אישית, אני הסתמכתי על זה, שיום אחד יהיה צדק. וגם שנתיים אחרי זה, אחרי שלא היה שום דבר, היה עוד סרטון של ציום שנתיים לבר נוער, והוא בא בלב פתוח, שאתם בלב שלי כל הזמן, אני כבר שוכח אתכם. אם לא היית עושה את הסרטונים האלה, שתי הסרטונים העגובים האלה, שהוא לא יודע, קדם אותך, לא משנה מה. לא, אני חושב שהיינו פחות במצב כזה, נפשי, אני, אנה, עוד פצועים נוספים, הבעיה העיקרית שלנו, שהסתמכנו על המדינה. זו הדעה שלי האישית. אני מתחברת למה שיוני אומר, סליחה שאני מתפרצת. יש פה, כשיצאתי לעשות את הכתבה הזאת, עניין אותי למה המקרה לא פוענח, אז באמת הוא לא פוענח כי זה לא מעניין את הציבור, כי זה לא מעניין את המדינה,
כי זה להט"ב, בואי נשים את זה על השולחן. זה לא באמת מעניין אותם. זה לא באמת. אבל את יודעת מה? זה אפילו לא הבעיה. הבעיה היא שלא מגדירים את הפצועים כפגועי נפגעי איבה. כן. זה מה שצריך להגדיר אותם. צריך להתעסק בחיים. בחיים שנשארו פה, ולא נותנים להם שום טיפול הולם. הם סובלים מפוסט טראומה. אתם יכולים להתחבר לזה. הם עדיין יכולים להריח את הדם, הם עדיין יכולים לראות אותם, מה זה יכולים? הם מתעוררים מהמראות האלה. למה בן אדם כמו יוני, שהכיסא גלגלים נשבר לו לא מזמן לפני כחודשיים, צריך לגייס כסף מהציבור? למה העם צריך לממן לו את כיסא הגלגלים הבא שלו? באיזה מדינה זה נשמע דבר כזה? אני יכול לציין שאני עד עכשיו עם כיסא של יד שרה. אני עד עכשיו עוד עם הכיסא של יד שרה. את קולטת על מה אנחנו מדברים? זה מה שמעניין, עזבי אותי מרצח, לא אכפת לי. צריכים להגדיר אותם כנפגעי פעולות איבה. הם לא צריכים לסבול, כמו שהיא אמרה. המשפחות שלהם צריכים טיפול נפשי. המשפחות של הפצועים צריכים טיפול נפשי. הארבע מיליון שקל שהם קיבלו, זה א', לא כל המשפחות קיבלו אותם. הם ב-2020, אם אני לא טועה, הם קיבלו פיצועים 4 מיליון שקל. כן. את מי זה מעניין? למי זה הולך? 4 מיליון שהתפלפו בחמש משפחות. נכון? לא, לא כל המשפחות מקבלות את זה, כי לא כל המשפחות תבעו את זה. כן, אני יכולה להגיד שאני לא תבעתי, אבל אני חושבת שאנחנו נורא נתפסים לסמנטיקה, אבל נפגעי פעולות איבה. נפגעי פעולות איבה זה חוק נורא נורא ספציפי, והוא מדבר על אחריות של המדינה בסיטואציה מסוימת, ואנחנו מבינים שמה שקרה כאן לא עומד בקו של מפגע משהו על רקע לאומני, ומפגע שהוא בהכרח ערבי, כי אחרת גם אם זה ערבי שנפגע, אז קשה לו מאוד לקבל את הפיצויים מהצד השני. זה שם, אנחנו מודעים לזה. לא אכפת לי מהטייטל, אני לא צריכה יום זיכרון לזכר בר נוער. לא אכפת לי שום דבר מהדברים האלה, אני צריכה שחברים שלי יקבלו את מה שהם צריכים. אבל זה מה שאנשים עשו את זה ליום זיכרון. הם שכחו שאנחנו נפצועים, אנחנו חיים, אנחנו פה. אתם לא מתים. נפצול אחד, אתם לא מתים. נכון. בגלל הרשלנות של המדינה והאכפתיות. זו הסיבה שחן לנגר לא איתנו. כדאי להזכיר את חן לנגר, נכון? לא התאבד, הוא נרצח. הוא נרצח, נכון? חברים, קודם כל, אנחנו נמשיך להדהד את זה כמה שאנחנו יכולים. אורלי פה, אנחנו כאן בדמוקרטיבים. אנחנו תשתמש. מה שחשוב לי להגיד זה שאני מבינה שבאמת יש תהליכים ויש חוקים ויש כל הדברים האלה. כרגע יש תהליכים שהתחילו בממשלה הזו, שהיא התחילה. התחלנו עם משרד הרווחה, עם יוראי להב, עם שר מאיר כהן, משרד השוויון חברתי. הם התחילו, הם היו בממשלה הזו כל השנה הזו, ובאמת כאילו נעשתה עבודה, ואני ממש ממש רוצה שהם ימשיכו ובאמת ייקחו את הזמן הזה, כי זו עבודה שהתחילה, ולסיים אותה. ולסיים את העבודה הזאת פעם אחת. באופן שאפשר בשביל לתת פיצויים, איזשהו טיפול, כרגע. כי אנשים מתאבדים. אז בוא, אני רק עוד משהו. אנחנו חייבים לסיים. כן, רק עוד משהו ש... בצעדה שהייתה עכשיו, אף פוליטיקאי לא טרח להגיע. כן, זה... שזה משהו שמאוד מטריד. מאוד מטריד, אבל את יודעת, הם בפריימריז, נשמה. לא, מה, צריך להגיד את זה. בעניינים הפוליטיים שלהם. יונתן, תמשיך לרקוד, אהוב. אתה רוקד מהמם. ותחייך. אני אתם אחד אולי בנקד זה יהיה ריאליטי ריקודים. אז אם אנחנו נגדל בדמוקרטי טבעי, אנחנו נקווה להפיק ריאליטי כזה. בינתיים, יונתן, תודה. אני יאללה. יאללה, יאללה. אבל אני, רק שתדע שיש לך כבר מישהי שתצביע, זה בטוח, תצביע לך, כי אני עוקבת מרחוק. יונתן, תודה רבה. אנה, תודה רבה. תודה רבה גם על הפתיחות שלכם ועל הלב הפתוח. אורלי. אהובה יקרה, אין עלייך, תודה רבה לך. מחר בשעה 18:00 אני אהיה איתכם כאן לשיחה פוליטית על כל הנושאים הפוליטיים המאוד בוערים בימים האחרונים עם השר לשעבר רוני בר-און. שם אנחנו ננתח את כל הפרשנויות למצב הפוליטי המשתנה והשחקנים החדשים. בינתיים אנחנו נגיד תודה רבה לצופים ולשותפים של דמוקרטי TV. התוכנית והערוץ הזה אפשרי רק בזכותכם ובזכותכן. בימים כמו אלו הולכת ומתחדדת החשיבות של ערוץ תקשורת שלא מפחד להביע עמדה נחרצת בעד הדמוקרטיה ובעד שלטון החוק, בעד המאבק בשחיתות ובעד מגוון של דעות. אנחנו שוב, גם מכאן, דמוקרטי TV, שולחים את צערנו למשפחתו של צביקה פיק היקר, מגדולי אומני ישראל, יהי זכרו ברוך. בינתיים נתראה.